מה אתה עושה? אני רוצה להוריד לי את השן. מה אתה עושה? אני רוצה להוציא את השן. מתנדנד לך השן, אז אתה מנסה עם מכות של אגרופים להוציא אותה? משהו אחר בטח. משהו אחר בטח יעבור. מה משהו אחר? צריך אחות דנטלי בשביל זה. ומה אתה הולך לעשות עם החוט הדנטלי? לחבר לשן טוב, רק את הדלת ואז השן תיפול לי. ומה יקרה אם היא תיפול לך סתם לבד ככה תוך כדי שינה בלי שתעשה כלום? רפואת השיניים אולי לא תביא לי כי זה לא מתחת לכרית. אז לילה אחרי זה תשים את זה מתחת לכרית. אל תהיה מודאג, תיפלו לך מספיק שיניים. אוקיי?